לפני שבוע שלחו 500 אקדמאים מרחבי העולם מכתב לאיחוד האירופי, בדרישה שלא למסמס את הנחיות האיחוד, לא לממן ולא לשתף פעולה עם מוסדות ישראלים מעבר לגבולות 67'. במכתב הם כותבים, כאנשי מחקר שנהנים ממימון של האיחוד האירופי, אנו מבקשים להבטיח שפרויקטים, חברות ומוסדות הנמצאים בהתנחלויות ישראליות, לא ייהנו ממימון של האיחוד האירופי לצורכי מחקר. המכתב נשלח בעקבות ניסיונות של משרד החוץ הישראלי והאמריקאי ללחוץ על האיחוד לשנות את ההנחיה. לעצומה הצטרפו גם אנשי ונשות אקדמיה ישראליים. מה שניסינו להשיג זה בעצם לבוא ולומר, זה לא סיפור של אנחנו מולהם, של האירופאים הרעים, מול כן, היהודים המסכנים, זה ויכוח פנימי, ויש כאן אנשים רבים וטובים שנלחמים נגד הכיבוש, ושחושבים שאירופה לא צריכה לממן את הכיבוש, ושחושבים שלחץ בינלאומי הוא לא רק טוב, אלא הוא גם הכרחי. הכיבוש לא יסתיים רק מטוב ליבם של הישראלים. הרי כל מה שצריך כדי לסיים את הכיבוש, זה מדהים כמה זה פשוט, זה להפסיק לממן אותו. פרופסור רוזן טוען שללא סנקציות כלכליות, האוניברסיטאות בארץ לא יוותרו על שיתוף הפעולה עם גופים המקדמים את הכיבוש. הוא מביא לכך דוגמה מניסיונו. נושא אחד שהייתי מעורב במאבק נגדו, מאבק שעד עכשיו לא נשא פירות, הוא החפירות של אוניברסיטת תל אביב בעיר דוד, סילואן, עם רשות העתיקות, במימון של אלעד. בעניין הזה נלחמנו, לא הצלחנו עדיין, אני מאוד מאוד מקווה... שהחרב הזאת של, של, של ה-EU, של אירופה, תעזור איפה שאנחנו לא, לא הצלחנו, מכיוון שכשיש סנקציות כלכליות שמעורבות, בדרך כלל אנשים נוטים יותר להיענות מאשר כאשר השיקולים הם פוליטיים מוסריים.